ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם, בני אוליה ואון בן פלט, בני ראובן. ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200 נשיאי עדה. קראי מועד אנשי שם, ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם, רב לכם, ככל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני. ומדוע תתנסו על קהל אדוני? מה זה הוא בתוכם הוויה? הוא רמז על עצמו. תיקחו את השם שלו קורח, איך כותבים קוף? קוף, וו, פי, קוף. יש אומרים קוף, קוף, יש קוף. קוף, קוף, וו, פי, וו, זה האות האמצעית, נכון? אחרי זה רש, איך קודמים רש? רש, יוד, שין, יוד זה האות האמצעית. אחרי זה מה יש לנו? חט, חט, יוד, תו, האות האמצעית זה יוד. אתה רואה שבאותיות האמצעיות של קורח יש וו, יוד, יוד. כמה זה גימטריה? הוויה, וזה מה שהוא אמר, כל העדה קדוש, כולם קדושים ובתוכם הוויה, רמז על עצמו, לי יש שם הוויה, אני קדוש לא פחות ממך משה, הגיע הזמן לעשות סדר בעם, יותר מדי פוליטיקה מסתובב פה, מה שכותב אונקלוס, ויקח קורח והתפלג קורח בן יצהר, מה זה והתפלג? מפלגות, קורח אמר מספיק, הגיע הזמן לפתוח מפלגה חדשה. ואז פתח מפלגה, סדגלים, סיסמאות, סלוגנים. זה מה שקורה כשיש התפלגות בעם. כל אחד אומר אני אמלוך, והוא אומר אני אמלוך. וגם הבעיה הקשה שאדם צריך להיות ענה ולדעת, תברח מהרבנות שמקברת את בעליה. הגמרא אומרת במסכת פסחים פיזיין, אוי לה לרבנות שמקברת את בעליה, שנאמר וימות יוסף, וכל אחד וכל הדור ההוא. הוא הכי צדיק, הוא היה אחוז ביסוד, הם כל האחים שלו היו אחוזים במלכות והם היו חייבים אליו, כמו שהיסוד משפיע במלכות, ככה יוסף השפיע באחים שלו, אני אפרנס אתכם ואני אכלכל אתכם ואפרה אתכם בארץ, נו, אז הם היו צריכים אותו והוא היה באלף יותר גבוה מהם, הוא נשמה שלו ביסוד, ובסוף מי מת ראשון? הוא, ואחר כך מי מת? הם, האחים שלו, ובסוף וכל הדור ההוא. וים את יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא. למה? אני הייתי אומר, הוא הכי צדיק שיאריך ימים. מה יש בזה? צדיק שמאריך ימים זה דבר מבורך. הוא עושה יותר ספרים, הרי כשהוא צעיר, אז הוא צריך להוכיח את עצמו. הוא צעיר, הוא כותב, אז הוא צעיר, הוא אש, הוא צעיר, הוא מתמודד עם החיים, עם המציאות, ילדים, גנים, בתי ספר, בתי יעקב, עד שתכניס אותה לבית יעקב. וואו, מה שהולך. מה זה באים הורים אליי עם דמעות, עם דמעות, לא רוצים לקבל את הבת שלי לסמינר. מי ישמע? סיירת מטכ"ל. לא רוצים לקבל אותה לסמינר. ואחרי זה ההוא אומר לו, אם אתה לא תדחוף, אז לא יקבלו אותך. מה זה תדחוף? את מי לדחוף? זה התרבות של המדינה הזאת, תדחוף. ואם אתה לא תתחנן לתלמוד תורה למנהל ותבכה לו ותפעיל קשרים ועכשיו לך תחפש איזה אשכנזי אתה מכיר שיעזור לך להתקבל, למה פה מקבלים אשכנזים בלבד ועם ספרדים כדי להראות שאין כיפוח אז 30% ספרדים מקסימום, אין יותר מזה ולך תחפש עכשיו איזה רב אשכנזי שאתה מכיר כדי שיתקשר אליך ויגיד שאתה צדיק אורגנל ואחר כך תזכור לו טובה לנצח נצחים ותהיה עבד לווה לאיש מלווה. מה זה נהיה? איזה דור? איזה דור נורא? אמר לי איזה אחד, לא קיבלו את הבת שלו לשום סמינר, מסכנה ילדה בכיתה ז', היא יושבת בבית. שיהיה על הראש של כל אלה שעושים את האפליות האלה. איזה עירת שמיים, אין לאנשים עירת שמיים, אני משתגע כבר. איזה דור זה? ואחרי זה אומר לך, לא יקבלו את הבן שלך לתלמוד תורה, אם אתה לא תבכה, תדפוק לו בדלת, תלקק לו את הנעליים, תלקק לו את הנעליים, ותבכה, תגיד לו הבטחות, והכי טוב מישהו אמר לי מה שהוא עשה, הכי טוב, מעטפה עם ברכה וגלויה. אבל לא רק ברכה וגלויה, גם כמה רק חרוץ, מה שנקרא. ואתה אומר לו, שיהיה בהצלחה, זה בשביל הפעילות שלכם. זה הפעילות. איזה פעילות? המסעדה, וולד אוף אסטוריה, זה הפעילות שלו. מה הפעילות? יעני, לא אומרים לו, זה לשמן את הגלגלים. זה בשביל הפעילות. אם הוא יבוא להגיד מה, אתה נותן לי שוחד? מה פתאום? הבאתי לפעילות שלכם.
אבל הוא לא יגיד מה אתה נותן לי שוחד, הוא פשוט אומר, אז למה לא אמרת? בסדר, אז יש מקום, יש מקום, אין בעיה, ברוך הבא. אתה אומר, לא, יש עוד כמה בדרך. אז הוא אומר, גם אני מקווה, יש עוד יחים יש לו בדרך. וככה זה נגמר. נו, תראה איזה דור. מה, אתם חושבים שזה הכל עורבה פרח? אתם בתוך עמי אנוכי יושבת. אתם יודעים איך זה הולך. נורא והיום. נורא והיום. איזה דור זה. אז עכשיו, הצדיק, כל עוד הוא צעיר, עד שהוא מכניס את הילדים, עד שהוא מגדל אותם, עד שזה, אחר כך הגיע לגיל גבורות, יושב, לומד. יושב, לומד, יושב, לומד, עכשיו, בזה, איך שהוא יושב, לומד, והוא צדיק כבר. יפה, יש לו עכשיו, האיכות של החיים של הצדיק, זה בגיל הזקנה, לא שהוא צעיר. למה שהוא צעיר עד שהוא מגדל ילדים, שעד שהוא עושה, עד שהוא מביא את הילדים הצדיקים שלו שהם גודלים ועוזרים לו עם הספרים, עוזרים לו בפעילות שלו, עוזרים לו בהפצת התורה, זה לוקח זמן. מה אתם חושבים, חכם עובדיה? עד שבא הרב יצחק, השם ישמור אותו. מה, זה היה הזמן, לקח זמן, הכל הרב עובדיה עשה לבד. גם אחר כך עשה לבד, אבל תראה, את כל הפסקים של הרב עובדיה, איך הפיץ הבן שלו, הרב יצחק. הפיץ אותם בכל רחבי תבל. אין מקום שאני הולך בארצות הברית, מקסיקו, בלונדון, בכל המדינות שהייתי, שאין בית כנסת בלי ילקוט יוסף. איך זכה לדבר הזה? מי יודע? שימש את אבא שלו, וזכה מהשמיים, גלגלים, זכות לזכאי, וחובה לחייו. אז הוא זכאי, אז הוא זכה אותו, הקדוש ברוך הוא, תראה מה שזכה אותו. התקשר אליי לפני השיעור, איזה מישהו ביקש ברכה ממני, לפני השיעור של היזדים. אמרתי לו, מה הבעיה, מה קרה? בר מינן שלא תדעו, שהוא היה לפני 10 שנים, היה עוד חילוני, נכנס לשיעור תורה, והרב שם הזכיר את הרב עובדיה. והוא קם, ובר מינן וגידף וכילל. את החכם, והרב שמע כמעט עשה קריאה, ואמר לו, שקט, תשמור על הלשון שלך, מה אתה, איך אתה מדבר? והוא פתח את הפה שלו, מה זה רב, פפה, פפה, לא משנה מה אמר, ושמע את זה ככה, אותו שבוע גילו לו את המחלה בכבד, אותו שבוע, עבר 10 שנים, הוא בתי חולים, אחרי זה גילו לו את המחלה בדם, אחרי זה איבד כסף, אל תשאלו מה עובר עליו 7 מדורי גיהנם. אז השבוע הוא הלך עם איזה מישהו, הרב שהעביר את השיעור התקשר אליי, יחד איתו, והלך לקבר של חכם העובדיה לבקש ממנו מחילה. מי רצון שיתרפא שהרב ימחה לו. אבל אתם חושבים שזה ככה? אתה פותח את הפה על איזה חכם שזה ככה מעבירים בדיל ויעבור? הנה זה הער בנשיכתם, שנשיכתם נשיכת הקרב. כל דבריהם כגחלי אש. גמרא זוהר אומר שהקדוש ברוך הוא מעביר על העלבון שלו ומדקדק על העלבון של הצדיקים. כל זמן שסנחריב היה מגדף מערכות אלוהים חיים, הקדוש ברוך הוא שתק. רק שלח את היד שלו על צדקיה, מיד כתוב היח את מחנה אשור. שלח עליו מלאך. הנה, נו מה, ירבעם בן נבט, עובד עבודה זרה היה, והיה עושה את כל התועבות של בית אבותיו. והגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא העביר לו, רק שלח את ידו לגעת בעידו הנביא וטיבש ידו. הלכה, כאן הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מדקדק בכבוד הצדיקים יותר מאשר כבודו. ברכות י' עמוד א', הגמרא אומרת שמה, היום ונורא, שאיזה מישהו פתח את הפה שלו על שמואל אחרי ששמואל נפטר. ההוא שדיבר על הרב עובדיה, הוא דיבר עליו כשהרב עובדיה עוד היה בחיים. אמרו לו, נו, זה נראה לך גאוני שככה קיבלת את המחלה עכשיו אחרי שפתחת את הפה שלך באותו שבוע? אז הוא אמר, זה לא קשור. עד שהוא התמקמק בתי חולים 10 שנים, הוא לא היה לו גאווה ללכת לבקש סליחה מהחכם. לפחות היה זוכה, היה מבקש ממנו עוד בחיים חיותו. עכשיו לך תדע אם חל או אם חל, לפחות אם הרב היה שומע, היה אומר לו, מוכו לך ונגמר. עכשיו לך תדע, שמע אותו, לא שמע, היה לו זכות, אולי הרב הקפיד עליו, לא יודע מה. אני לא חושב שהרב הקפיד, הרב לא היה מקפיד על אף אחד. כלפי הציבור הוא היה תקיף, אבל חדרי חדרים, אהבת ישראל, היה לו משהו פלא. אבל הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו. אתה רואה מה זה שהקדוש ברוך הוא מקפיד? שמרה אומרת דף י"ט עמוד א' ברכות ששמואל, עליו השלום, מישהו דיבר עליו, ושמואל חכם מתקרא, רב לה התקרא, אמר שמואל, ברכות דף נ"ח, נהירים לשבילי דרכיה כשבילי דנהרדעה. אני מכיר את כל השבילים של הרקיע, כמו אני מכיר את השבילים של העיר נהרדעה.
אתה שמואל הקטן. בדיוק. זה הקטן גדול יהיה? טוב, אנחנו מחכים כבר 100 שנה שתגדל. בכל מקרה, בוא תשמע שמאי. אז עכשיו, הגמרא אומרת, יש מפרשים, הרב מעבר יבוא כותב, שלא היה כל כך קשה להיות בקי בשביל נערדעה. למה? העיר נערדעה הייתה כולה רחוב אחד ענק. יפו, יפו סטריט. עכשיו יפו, בחלק הראשון שלה היו הנפחים, אחרי זה היו הזגגים, אחרי זה היו הירקנים, אחרי זה היו הקצבים. ככה היה פעם, היית צריך לערוץ ממקום למקום כדי לעשות עגלה שלמה. היום האנשים נהיו עצלניים, הולכים לרמי לוי, או שרת, שופרסל, שופרזול, הולכים, נכנסים, ואת הכל כבר יש לך במקום אחר. אבל פעם זה לא היה ככה. יותר טוב מה שהיה פעם, כי הכל היה איכות. כשאתה רץ על כמות, אז האיכות יורדת. היה מומחה לבשר, הוא מומחה לדגים, הוא מומחה לירקות, הוא כל אחד היה לו את הסחורה שלו משהו משהו, היו הולכים. אז כמה צריך להיות בקי בשביל לדנרדיה? להגיד לו סוף הרחוב, תחילת הרחוב, אמצע הרחוב? לא הרבה. השמואל היה כל כך צדיק וחכם, היה אומר את כל הרקיע אני מכיר כמו אני מכיר את העיר נרדיה. כמו להיות בקי ברחוב הזה, זה כלום, זה פינץ, מה זה בשבילי? ככה אני הייתי בקי בהכל. לא אמרנו על הרב יהודה פתיה עליו השלום, שבא פעם אצלו הבת שלו, לולו. לולו, איזה שם יפה. על שם הבמבה. אז הבת שלו צדיקה איתה, לולו. ובאה אצלו הבת שלו לולו, ואמרה לו, יש לו בת אחרת, מסעודה. זה שמות של העיראקים של פעם. מסעודה פעם הקשתה לו קושייה, בעץ חיים הוא מביא את זה בסוף, ולא ידעתי לפתור את הקושייה של הרבנית מסעודה הבת שלי. מה היא שאלה? היא שאלה אותו, כתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה? שבעתיים. אז אם אור הלבנה יהיה כמו אור החמה, אמרו שלעתיד לבוא עץ חיים שער למדבב, לעתיד לבוא המלכות וזעיר אנפין יהיו באותה קומה. לא משנה עכשיו תבינו מה שתבינו, מה שהבנתם טוב. מלכות וזעיר אנפין יהיו אותה קומה. אז אם יהיו אותה קומה, המלכות נקראת לבנה. וזעיר נקרא חמה. אז אם הפסוק אומר והיה אור הלבנה כאור החמה, מסתדר שהם יהיו אותה קומה. טוב, אבל מה זה שאחר כך כתוב ואור החמה יהיה שבעתיים, אז היא כבר לא אותה קומה כמוהו. זה מה שהיא שאלה אותו, והוא אמר לו, ידעתי לפתור לה את הקושייה, ונשאר בצריך עיון. שנים עברו מאז, אני חושב אולי למעלה מ-100 שנה, עד שזכיתי בחסדי השם יתברך לראות את הקושייה, ולתרץ עליה גם תירוץ של הרבנית מסעודה. מהשמיים הניחו לי מקום להתגדר. וראיתי בזוהר שהזוהר כותב שהבינה העליונה גם היא נקראת חמה. ולכן צריך לומר שיש פעמיים חמה בפסוק, החמה הראשון באמת מדבר על זעיר אנפין, אבל החמה השני בכלל מדבר על הבינה. וזה מה שאומר הפסוק, והיה אור הלבנה, זה המלכות, כאור החמה, שזה הזעיר, הם באותה קומה. ואור החמה לא זה, אור החמה שזה הבינה, יש שבעתיים, ולמה? כי מי שיודע, לא יודע איך נכנסתי אתכם לקבלה, מי שיודע... אז לעתיד לבוא, הזון יעלו למקום אבא ואמא, אבא ואמא זה חוכמה ובינה, ואבא ואמא יעלו למקום עריך. ולכן כיוון שהם במקום עריך, אז כולם מתעלים, כל הפרצופים עולים למעלה. ולכן החמה שיש שבעתיים, כי החמה זה הבינה עלתה לפרצוף עריך. ופלך הרב יהודה פתיה, שהיה ערי במסתרים, ומי שלומד את הבית לחם יהודה שלו יודע איזה בקיאות מפחידה הייתה לו בזוהר, איך הוא לא חשב לתרץ את זה. אבל ברוך השם, הנה, אז קיבלנו תירוץ גם לרבנית מסעודה, חזרה לרבנית לולו. עכשיו, הרבנית לולו פעם אחת שאלה את אבא שלה, תגיד, אבא, אתה בקי בכל החדרים של גיהנם וגן עדן? עכשיו, רק שתבינו את המושגים, הרב חידה כותב בדבש לפי מערכה ג' עוד ב' שיש לך בגיהנם 850 חדרים. עכשיו זה תתן, חדרים. עכשיו זה החדרים, אולמות. בתוך האולמות האלה יש גם כיתות. בתוך הכיתות יש קבוצות. כל אחד, כל חוטא נענש כפי ערך נשמתו והעוון והזוהמה שהוא משך עליה. ולכן הרב יהודה פתיה שאלה אותו הרבנית לולו, הבת שלו, אמרה לו, אבא, אתה בקי בחדרים של גיהנם וגן עדן? אמר לה, אגיד לך את האמת, אבל משביע אותך שלא תגלי, שלא יגידו שאני גאוותן. אמרה לו, נשבעת. אז איך אנחנו יודעים את זה? אחרי מותו פקעה השבועה. אז היא גילתה את זה בלוויה. והיא אמרה שאבא שלה, הרב פתיה, אמר לה, שתדעי לך שאני בקי בכל ההיכלות והמדורים והחדרים של גן עדן וגיהנם, כמו אני בקי בכל הרחובות של בגדד. ככה היה.
אז זה דומה למה שאמר שמואל, נעיר משבילי דרכיה כמו שבילי דנרדיה, היה בקיא בהכל. שמואל הזה צדיק היה. גמרא אומרת חכם מתקרי לאו לא יתקרי. זה ספר של אדם הראשון, שם כל הפרצופים של כל בני העולם שעברו תחתיו, והוא ראה שם שלעולם הוא לא יקבל סמיכה של רב. אבל הוא היה חכם גדול, היה גאון ועצום, אבל יקרא רב, לא זכה שיקראו אותו רב. אז קראו אותו שמואל, שמואל, קצת דומה, מה יש בזה? מה זה, בושה להיקרא בשם שלו? אדרבה. הגמרא אומרת, כל מי שקורא רבי יונתן בן עוזיאל, אומרים חזל הוא כסיל. מי זה רבי? למה הוא רבי? אתה מוריד מהערך שלו. הגמרא אומרת, כפחת עמוד א' ממסכת סוכתנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להילל הזקן, גדול שבכולם יונתן בן עוזיאל, קטן שבכולם יוחנן, רבן יוחנן בן זכאי. שאלו, ואם לקטן שבכולם קראת רבן, לגדול שבכולם, לא כל שכן שתקרא רבן, מרן, הרב הראשי, תן לו איזה טייטל, מה זה? אלא מאי, גדול שמו מרבו, תיתן לו כל שם שתצמיד לו, אתה מוריד מהערך שלו. אז לא נשאר כלום. הנה, אתה תראה שכל פרקי אבות, הפרק הראשון, אף אחד אין לו שם של תואר. לא רבן, לא מרן, לא רבי, לא רב, נדה. איך הן? תראה, שמעון בן שטח אומר, יהושע בן פרחיה אומר, ניתאי הארבלי אומר, אין אף אחד לא כתוב שם רבי ניתאי הארבלי ולא רבי שמעון. מאיפה התחילו? מפרק ב'. רבי אומר, זוהי דרך ישרה שיבור לו האדם. הנה, אתה רואה שמפרק ב', למה? הם היו כאלה גדולים. אפילו משה רבנו לא קוראים אותו רבנו משה. למה? אתה מוריד, הרבה יש רבנו משה, יש גם רבנו משה פה. הנה, תראו איזה ירידת הדורות, משם עד כאן. זה יגררה מלא... למוסי אוף עמיקתה. מה אתה אומר, משה? רגע, רגע. גם בגובה ירידה, נכון? הגמרא אומרת עליו שהיה גבוה, איזה גמרא? שבת צדיק ב', 5 מטר היה, 10 אמות, 5 מטר היה. תראה לאן הגיע. מה נעשה? אחור וקדם צרתני ואתה שתעלה כפיך. כמו שהגמרא חגיגה י' ב' עמוד א', הגמרא אומרת שמה שהאדם הראשון גובה שלו היה מהשמיים עד הארץ. רק שם עליו את הידיים שלו אחרי החטא הקדוש ברוך הוא ומעטו על מאה אמה. אז הנה הצטמצם. גם כאן הצטמצם, גם בגובה, גם במוחי, וגם בכל היתר. משה, אנחנו אוהבים אותך, אתה יודע, הכל בצחוק, אה? לא משנה אחרי זה תתחשמל איתי. בסדר, אתה עושה לנו את השיעור, זכות שלך, היה שיעור היום לזכותך בעזרת השם, הנה, קיבלת בקשיש. אז עכשיו, לפי זה, מה שיצא לנו, אתה רואה שמשה רבנו, לא קוראים אותו רבנו משה, יש הרבה רבנו משה, החליפו, משה רבנו, אהרון הכהן, לא קראו אותו רבי אהרון הכהן, איך תקרא? רבי יהושע בן נון, רבן נתניאל בן כנז, רבי בועז, איזה מה? הוא בועז, וזה יונתן בן עוזיאל, אותו דבר. לכן היה ירידה גדולה, והוא לא זכה שיקראו אותו רבי שמואל, אלא שמואל ירחינה. הגמרא מספרת שהיה איזה אחד רשע, דף יוטט עמוד א' במסכת ברכות, הגמרא אומרת שם היה רשע אחד שדיבר על שמואל ירחינה. אמר, מה הוא והסברות שלו, עקומות חס ושלום? מי הוא? פתח את הפה שלו, אחרי שהרב נפטר כבר בגן עדן. והגמרא אומרת, המתים לא יודעים מאומה. הוא בגן עדן, אכפת לו מי אמר עליו, לא אמר עליו. הגמרא אומרת, רק יצא מהבית כנסת. איך שיצא, בא נפל גזע של עץ, בקר נקה, פיצח לו את הגולגולת. שאלו כל המפרשים, אבל מה, שמואל הקפיד עליו? שמואל לא הקפיד עליו, הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו. אתה לא מתבייש? תראה, ההוא, בתחול, בכבד, הנה התקשר אליי היום, לפני הזה. למה פתח את הפה שלו על החכם? פעם סיפרתי לכם את זה, שהרב בן ציון אבא שאול, עליו השלום, אמר, השנה צריך המשיח להגיע. כולם הכינו את העניינים, וכבר התרגשו, ואמרו, אם זה יצא מפה קדוש, נגמר הסיפור. הרב גזר, גם אם לא היה צריך להגיע, יגיע. למה הרב בן ציון היה משהו מפחיד, הוא לא השאיר אחריו הרבה ספרים, ופעם הרב שרגה שאל אותו, למה את חכם עובדיה כותב לנו כל כך הרבה ספרים שישארו לעד ולנצח דצחים, שנהנה מהם לדורות עולם, וכבודו לא משאיר לנו, הוא מענבה שלו אמר, מה אני יכול לחדש, איזה ענוותן, לא היה מהיר הכתיבה כמו חכם עובדיה, חכם עובדיה לא היה לו לפטופ, כותב במחשבים, הכל בכתב יד שלא רוצה ישב, מה זה, מי רואה את כל העוצמות של הספרים שלו, איך סיפק בידו הזמן לכתוב את כל זה, אם לא סייעתא דשמיא.
אם לא סייעת דשמיה. מה שהיו אומרים על החכמים השבעת הקולמוס, אני מעודי תמתי. מה פירוש השבעת הקולמוס? תבוא עכשיו תשביע הקולמוס בשם המפורש, לא מדבר עכשיו חכם עובדיה ודאי לא עוסק בדברים האלה. מדבר באופן כללי שהצדיקים היו משביעים קולמוס. מה? אז אם הקולמוס עכשיו כתב את הספר לבד, אז מה הצדיק כותב קרדיט? הוא לא עשה את זה, זה הקולמוס כתב את זה לבד. אז מה אתה אומר, הגאון הרמ"ק חידש, רבנו הארי חידש, המערכו חידש? איזה חידש? זה הקולמוס חידש. אז מה זה השבעת הקולמוס שאומרים שמשבעת הקולמוס והקולמוס כותב לבד? הבנתם את השאלה? הפשט, זה הפשט של הסוגיה. הקולמוס פתאום עומד, יש הרב יעקב הלל שמשמור אותו, שיש לו ספר נקרא תקנת השבים, ובהקדמה לספר הוא כותב שמי שכותב חידושי תורה זה תיקון לפגם הברית. למה? הקולמוס רמז ליסוד, והשלושה אצבעות זה חגת, והוא תופס את הברית מילה, הטיפות של הדיו זה רמז לטיפות לבטלה שיצאו ממנו, וכנגד הטיפות לבטלה שיצאו ממנו הוא כותב את החידושי תורה שלו, והנייר זה המלכות. אז תראה איזה מעלה גדולה בזה. אז מה זה השבעת הקולמוס? אלא מה הפשט? הוא היה משביע את הקולמוס, והקולמוס היה עומד ומטביל עצמו בדיו ועומד מעל הדף. עכשיו לא היה כותב כלום, למה אם הוא כתב אז השאלה שלנו בעינה עומדת. הקולמוס עמד, ואז הוא היה אומר לקולמוס תכתוב, ואז הוא היה אומר את כל החידושים בעל פה במהירות, והקולמוס היה כותב את הכל בעל פה. זה השבעת הקולמוס, חייב להגיד ככה, כי אם תגיד שהקולמוס כתב לבד, אז צדיק מה פעל, ברור שזה הפשט. הקולמוס היה כותב מה שהרב היה אומר, והלשון הרבה יותר זריזה מאשר הכתיבה. אתה יודע מה זה? יש את הקלדנים האלה היום, היום זה הקלדנים כותבים את זה, השבעת הקלדנית. נותן את זה, אומר, טק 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 טק, כותבת את הכל. אז זה תראה איזה מעלה יש לה. קצרנית, כן. אז, אבל היא לא מקצרת כלום, היא כותבת הכל. לא יודע למה קוראים אותה קצרנית. בכל מקרה, מכאן אתה רואה איזה מעלה גדולה היה לשמואל הרכינה, שהקדוש ברוך הוא הקפיד על המיטה שלו אחרי שהוא נפטר, הקפיד עליו, והוא זה שמה שסבל. תראה ויקח קורח בן יצהר, איך הקדוש ברוך הוא הצטער על מה שעושה קורח. ובא קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי. מה זה? מה הוא אמר? אנחנו לא נסכים לשערוריה שהולכת פה במדינה. יש כאן משפחה אחת שהיא תופסת את כל התפקידים הציבוריים. אני בשבילי אני רוצה? אני בשבילי? אני זקן קשיש בא בימים. הגמרא, מדרש כותב בין 130 היה בפרשה. זקן בין 130, איזה כוח היה לו להציס את כולם נגד משה. אמר לכם, אמרתי זה כבר כמה פעמים, משה לקח לעצמו להיות מלך, שתקנו, זבחים קובבית, ואי בישורון מלך, זה משה רבנו. נתן לאח שלו להיות הכהן הגדול, צ'יף רבי, שתקנו, הנה, לקח לו את הכהונה, שתקנו. אח שלו אחרי זה הוא קיבל לילדים שלו עוד תפקידים פרחי כהונה, שתקנו. מהשמיים כשהשם רוצה להיפרע מבן אדם הוא נפרע לו דרך הילדים שלו, לקח לו את שתי הילדים שלו, יצא אש מהשמיים, וזה ראיה שהוא נתן מנוי למי שלא צריך לקבל מנוי, ככה אמר קורח, תראה איזה משכנע. והוא לא למד את הלקח שלו, העמיד את שתי בניו הנותרים, יתפסו את התפקידים. אחרי זה לקח אחותו הרבנית הראשית של הנשים, הבלנית הראשית זה אחותו, על פי האישה כדבר, כל אישה הולכת למקווה צריכה לעבור אצלה קודם כל, הפרשות חלה זה אצלה, טהרת המשפחה אצלה, הכל דרך הידיים שלה, הוא מקבל את מתנות, הוא מקבל את מעטפות, ואהרון גם כן מקבל את זה, מקבלים, כולם מקבלים, ואחר כך נתן לנכד של אחותה להיות המקים הראשי של המשכן, בצלל בן אורי, למטה יהודה, זה הנכד של מרים, לקחו את הכל, את כל התפקידים, חברת חשמל. איך יכול להיות דבר כזה? לכן אני לא עושה בשבילי, אני צריך איזה כסף? קורח היה עשיר, קורח רמז על עצמו, תראו את השם שלי, קוף זה קדוש, רש זה רחמן, חט זה חכם. אני בשבילכם, כדאי לכם להעמיד אותי עליכם, אין כמוני, אני הכי טוב, נעשה מפלגה חדשה ותעמידו אותי. ובאמת קורח אמר להם, הנה תראו בשם הגרים, השם שלי גורם. ובאמת קורח זה ראשי תיבות קוף קנאי, ורש, מה זה רש? רחלן,
יופי. בקליפה אתם חזקים. וחט חשדן, היה חושד בהכל, תראה זה גנב, זה הוא לקח, הוא... ואומרת הגמרא, כל הפוסל במומו פוסל. מה אתה חושב, שמשה ואהרון יש להם את התחכנות הזאת? לא רצו את זה, משה אמר שלח נא ביד תשלח. הוא לא רצה את המנוי בכלל להיות, להיות הלידר, להיות המנהיג. הוא ידע שיקומו עליו אנשים. לכן זה שטות שבן אדם רודף אחרי הכבוד. הכבוד בורח ממנו, עירו וניות ג' מה אתה צריך תפקידים? לא, אבל מה יכתבו עליי שיזמינו אותי? אני צריך שיכתבו, ראש הישיבה, ראש המת טיבטה, ראש הכולל, ראש מוציא צדק, מוציא זה, מרן, החכם, הגאון, ואתה תהיה ככה, ישר אתה הופך להיות מטרה. משה לא רצה את זה, ואהרון גם לא חיפש את זה. אמרו לו, כל העדה, כולם קדושים ובתוכם, אדוני, ומדוע תתנסו על קהל השם? מה זה תתנסו? הגמרא אומרת שכל מי שהוא מתגאה, סופו שנופל באשת איש. חשדו אותו באשת איש. עכשיו, מה הראיה? למה חשדו את משה באשת איש? תחשדו גם את אהרון באשת איש. למה רק את משה חשדו באשת איש? משה פרש מהאישה. אמרו לו, משה, אתה חושב אנחנו נאמין לדבר הזה שיכול איש בלי אישה? בוא נראה לך. הוציאו לו את האייפון. צילמו אותך, הולך מאחורי הגדר. הנה, באינסטגרם. בוא, הראו לו. סתם הביאו שם איזה מישהו בדמות כזה של משה והתחפש שם ועשו פייק, פוטושופ. עשו לו והראו לו, הנה אתה, לאן אתה הולך בלילות? איפה הסתובבת? תשע, אמר להם אני באוהל. אמרו לו איזה אוהל? יש מישהו היה באוהל? אמר לו, אני עשיתי התבודדות לבד הייתי. אמרו לו, היית לבד? בוא נראה לך איפה היית. הוציאו לו תמונות כביכול, הראו לו. אז זה משה מסכן. אז לכן במשה חשדו באשת איש, אבל את אהרון לא חשדו, למה אהרון לא פרש מהאישה שלו. רק במשה דיבר השם, בדיוק זה כל הסיפור היה שם. ואהרון מסכן, לא רצה שום דבר. גמרא אומרת, כל המתגאה סופו נופל באשת איש. לכן הם אמרו, מדוע הסתרר עלינו כמסתרר? בגלל שאתה מתגאה עלינו, אתה נפלת באשת איש. עכשיו, למה אמרו על אהרון? כי מי בודק את האישה הסוטה? מי בודק אותה? הכהן הגדול. אמרו, בכוונה הם הביאו את העניין של אשת איש. אמרו, יש לך פה 250 תיקים עכשיו לבדוק. יש לנו 250 אנשי שם, כולם יודעים שם המפורש, כולם חושדים בנשים שלהם, כולם הביאו 250 נשים, תשקע עכשיו את כולם המים המערערים, לך תבדוק עכשיו אחת. אז עכשיו הם אמרו, את מי יבדוק אותה? אהרון יבדוק אותה? אהרון הוא החשוד העיקרי בפרשה. מה, הוא יבדוק אותה? אז בואו נביא בינתיים כהן אחר, סגן הכהן יעמוד במקומו, יעמידו כהן אחר, ובני ובני עד שיבדוק 250 אישים, העפנו אותו מתפקידו. הוא גם לא ירצה לחזור. לכן הם הביאו דווקא בעניין של אשת איש, זה הטעם. והגמרא אומרת שמה ואון בן פלט, מה זה ואון בן פלט? ויקומו, ויקח, קורח, בן יצהר, בן קהת, ואון בן פלט, בני ראובן. מה עשה שם און בן פלט? מה הוא קשור בפרשה עכשיו? גמרא אומרת שבאו אצלו שכנים היו. איזה שכנים? גמרא מביאה שמה שהוא היה שכן שלו בחנייה. וכשהוא היה שכן שלו, הם באו, אמרו לו, און בן פלט ראה אותם בפרלמנט של השכונה, שם איפה שיושבים, בקופי שופ. מאיפה אתה יודע את הדברים האלה? מה זה וואטסאפ? מלאך הבלה. בירכתי? לא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. משה, יש לך וואטסאפ? חס ושלום. בקיצור, אז מה שהגמרא אומרת שמה, מה שהגמרא אומרת שמשה רבנו עליו השלום, איך הסתכסכו איתו כל האנשים האלה? הם היו שכנים שלו. אז הם היו במתנס של השכונה, הלכו ל... היה פעם מסעד הפרה על הגג. הלכו שמה, מי הלך? השכנים ביחד. אמר לו, בוא, סעודת ראש חודש, הנה עכשיו ראש חודש תמוז, בוא נעשה סעודה ביחד. אמרו לו, כן, יש מצווה לעשות סעודה בסימן תפיוטי, תורה חיים מביא מרן, שמצווה לעשות סעודה בראש חודש, בוא נלך נעשה ביחד. הלכו ביחד והם שכנים, קורח ודתן ואבירם ואון בן פלט, ואון בן פלט הוא בכלל משבט ראובן. מה הוא שייך לשבט לוי של קורח? אלא היו שכנים, אמרו בוא נלך ביחד לעשות סעודת ראש חודש. הלכו ביחד. תוך כדי שמזמינים, קורח אומר הסעודה עליי, אל תדאג. אז כבר, אם רעב שנונך, אכילהו לחם. אם אתה רוצה מישהו יאהב אותך,
תשמן את הגלגלים, לא אמרנו ככה, סעודה עליי. אמר לו, אופה, אתה סופג, טוב מאוד, טוב מאוד, אין בעיה, כך, סעודה עליך. אז טוב, עכשיו אני יכול להזמין. אז הוא מזמין את הכל מה שהוא רצה, הזמין, אכלו, שתו. אמר לו, תראה את משה רבנו, הלך לקח לעצמו את התפקיד, עכשיו עושה ככה, עושה עלינו ככה, הוא ואח שלו, אהרון, עושים עלינו, הוונטות. איך אתם מעזים? אנחנו יושבים ככה, מסכנים בודדים. אז התחילו להיות שכנים, השכנות הרעה הזאת היא שגרמה לו. שבוע הלך אצל אשתו, בא אליה, אמר לה, מה את אומרת, בוליסה? את אומרת, כדאי לי ללכת עם משה עם אהרון, עושה לו מחפת לך יא חרם, לא חבל על התורה שלך, לא חבל על העולם הבא שלך, וואלה אם קורח לוקח להיות הרב הראשי, אתה אוכל אותה, אתה בסך הכל תלמיד, ואם משה לוקח להיות הרב הראשי, אתה בסך הכל תלמיד, מה אתה מכניס את הראש שלך לפוליטיקה? איך אמרו פוליטיקה, פה לא תהיה קי, אל תעמוד פה, בשביל מה אתה מכניס את הראש שלך לפוליטיקה? לא, היו מפלגות, ההוא אומר תבחר בי, ההוא אומר תבחר בי, מה אתה מכניס את עצמך? תראו בפוליטיקה, במפלגות, מעולם לא הבאתי איזה, אם זה לוקח אני תלמיד, ואם זה לוקח אני תלמיד, ואף אחד לא סופר אותי בכלל, מי צריך את זה בכלל? וגם אם היו סופרים אותי, למה להיכנס בכלל לפינות? כל העדה כולם קדושים, מה אכפת לנו מי ייקח? למה צריך להכניס את זה? אתם יודעים, אנשים איבדו את העולם הבא שלהם בגלל פוליטיקה. איבדו את העולם הבא שלהם בגלל פוליטיקה. כי לא היה עירת שמיים. וכשאתה נכנס לפוליטיקה זה שואב אותך וכל האמצעים, כל האמצעים כשרים. להעלי, לשקר, לרמוס, הכל אפשר לעשות. למה? בשם הצדק והאמת. אז מי צריך את הדבר הזה? אמרה לו אשתו, הגמרא אומרת עליה את הפסוק חוכמות נשים בנת ביתה ואיוולת בידה תהרסנה. איוולת בידה תהרסנה זו אשתו של קורח, שהיא באה, ראתה את קורח, כולו מגולח. כי השיער זה דינים. אז הקדוש ברוך הוא ציווה על קורח לגלוש את שערו, לגלח את השיער שלו. פתאום היא רואה אותו, בלי גבות, בלי ריסים, לקח מכונה, הורידו לו את כל הרעמה, היה לו שיער משהו יפה, בקבוקים, כתובותיו, צדורים, טלטלים, היה לו ככה פאות שרבי היה צריך להרים אותו מגיהנם, תראה איזה פאות היו לו יפות, משהו משהו. ולקח משה, הוריד לו את הכל, מי רס או לקבו, הוריד לו את כל השיער. ואהרון היה לו פירות יפות, אהרון זה חסד, הוא לא צריך להוריד את, את הפירות שלו, לא צריך להסתפר ככה, עד כדי כך, לא לעשות קרעה מקבו לרס או כמוהו. באה אשתו, פתאום הוא פותח את הדלת, הנה ואלה, אומר לו, מה קרה לך? אמר לה, אהרון אמר שהשם ציווה להוריד לי את כל השיער. אמרה לו, בוא נע, אתה גם כן מי התחתנתי. שתי אלה מרים ממעליך דחקות ואתה תופס אוכל את כל מה שהם אומרים עליך. עם מי התחתנתי? הם מריצים עליך עכשיו דחקות, שותים קפה, צוחקים, תראה, אמרנו עליו, אמר השם והוא אוכל את זה, אמרנו אמר השם והוא אוכל את זה. מי עשתה את כל הבלגן הזה? אשתו התחכנית, ערמומית. זה אוי ואבוי, כל מי שהולך בעצת אשתו אומרת, הגמרא נופל בגיהנם, ברכות סמך א', אתה הולך בעצת אשתך? יש אישה, התפקיד שלך גברת, זה להרגיע, זה התפקיד שלך, לא לחמם, להרגיע, אל תרתח, אדון עזריאל, אל תרתח, זה התפקיד שלך, לא, היא מחממת אותו, ענה, אם ענה, ככה, והיא תסנה אותו ותיתור ותיקום לו, ולאשתו ולא תשכח את זה עוד 1,000 שנה, מה אתה בכלל משתף אותה? מה זה החברותה, זה הרב שלך? מה אתה מכניס לה את הדברים האלה לראש? מה אתה בכלל מכניס לשון הרע לתוך הבית שלך? אתה עבר, בדיל ויעבור, נשאר בבית כנסת, לא מכניס את זה לתוך הבית, זה רק סטרה אחרה. ומי זה איוולת בידה תהרסנה? אשתו של קורח. אבל חוכמות נשים בנתה ביתה, זאת אשתו של און בן פלט. אמרה לו, מה אתה צריך להיכנס לפוליטיקה? לא יזכרו אותך, ישנאו אותך, יפרסמו עליך יוטיוב. מה אתה צריך את זה? ולכל אחד בעולם יש כביסה מלוכלכת. תמיד אפשר למצוא, ואם אין כביסה מלוכלכת, יארגנו כביסה מלוכלכת. זה לא בעיה, לא הרי אמרנו שירגנו על משה רבנו בתמונות כביסה מלוכלכת, בשניות, מסדרים והכל, והאנשים תמימים בולעים את הפיתיון. מסדרים את זה, אומר איזה משהו, מילה אחת בדרשה, שבכלל קשורה לעניין אחר, תופסים את זה, עושים את זה בסלו מושן כזה שיהיה, מה זה? הגמרא אומרת, מנחות צדיק תת, הגמרא מביאה שמה שתלמיד חכם חטא, כסהו כלילה. והגמרא בברכות יוטט אומרת, אל תערער אחריו, שוודאי עשה תשובה ביום.
בשביל מה לעשות את זה? להראות כאילו הרבנים, תראה, כל הערך של הרבנים נפל מטה-מטה ממה שהיה. איזה רבנים היו לפני דור? אתה יודע איזה רבנים הלכו פה? מי היה פותח עליהם פה? רב יהודה צדקה, רב צדקה חוסיין, הרב סלמן מוצפי, הרב, כל הרבנים שהיו פה, הרב שאול דוויקה כהן, זה היית מסתכל עליהם ככה למעלה. לא היית מאמין איזה גודל של רב, איזה עוצמה, איזה קדושה. היום כל הרבנות נפלה למטה בגלל כל התחכנות והחתרנות והכסף והכבוד והפוליטיקה והכל נפל נחת. אני אומר לכם, אנשים איבדו את העולם הבא שלהם בגלל זה. איבדו את העולם הבא שלהם בגלל זה. וככה זכויות הלכו לסתרה אחרה. וזה עשה קנאה ושנאה, הנה מקורח, ממי למדנו? וזאתי התפקיד של האישה לקרר. אתה התפקיד שלך לקרר אותה, והיא התפקיד שלה לקרר אותך. תצחיק אותה קצת, מה יש? סליחה, הוא אומר לי, כל הזמן אשתי בדודה עליי. אמרתי לו, מה? וכל הזמן היא בעצבים. אמרתי לו, אולי תצחיק אותה קצת, מה יש? כתוב, ויצחק מצחק את רבקה אשתו. תן לה קצת זה, תהיה נחמד, לא שטוטניק, אסור שטויות, אסור. רק על העבודה זרה מותר לצחוק. אבל קצת מפה לשם, מילתא לבדיחות הלמד עמוד ב' בגמרא בשבת, ככה פתח רבת השיעור, ככה אומר הזוהר, ממזיין, זוהר תזריע, מילתא לשטוטה, קצת, מעט, תצחיק, תהיה נחמד, תזרום. אבל תראה איך היא שמרה על בעלה. אמר להם, אבל בוליסה, אני מבין שאת אומרת לי לא ללכת איתם ולא ללכת איתם כי לא שווה לי, אבל הם צריכים לבוא לקחת אותי. קבעתי איתם ב-9 PM. צריכים לבוא לקחת אותי. אמרה לו, אל תדאג, אתה תשב בבית, אני מטפלת, עליי. אומרת הגמרא, הלכה וישבה בירכתי, לא בירכתי ביתה, יצאה בחוץ, והורידה את הכובע שלה. אז לא היה פאות. הורידה, וגם מה שהגמרא אומרת, פאה זה מטטה. שהייתה מותר לה לצאת, אפילו לא לרשות הרבים עם המטטה על הראש שלה, זה היה רק לחצר, עם מטטה, קש, שכל מי שהיה רואה את זה היה אומר כבר עדיף כובע. היום איזה מטטה קש? זה היום שיער של ז'קלין בן בורנט. זה דבר הזה. כמה פעמים אמרתי לכם, אתה רואה איזה בחורה, אתה אומר וואי, תראה מה זה, רק מסתכל על הפרצוף שלה, אתה רואה סבתא בת 90. שיער של בת 20, איך מותר הדברים האלה? יש בזה עשר, אל תחמם אותי, משה, אני מכיר אותך, מה אתה חותר? אתה מנסה לשים פאה שבועיים, לא מצליח? נזרת השם עוד חזון למועד לעשות על זה שיעור הלכה. לא כאן, אבל נעשה, בלי נדר. בלי נדר, נעשה. אז צריך לעשות. בינתיים תפתחו יביע עומר, חלק קי סימן אי, איך הוא צועק על זה שם, איך הוא צועק. הרב אלישיב גם צעק על זה עליו השלום. הרב ווזנר גם היה נגד זה עליו השלום, וכולם היו נגד זה. ולא רק הפאות, למה הפאות זה הבעיה היחידה? רק זה הבעיה העיקרית, למה זה מושך את העין. לא סתם חזל אומרים שהיא צריכה לחסות את השיער שלה. או שיער באישה ערווה, ככה גמרא אומרת, ברכות דף כף דלת. לכן, הייתה הולכת זאת, היא רצתה להציל את בעלה. מה עשתה? ישבה בכניסה לבית, הורידה את השיער שלה, את הכיסוי ראש, והייתה מסתרקת. באו הגנסטרים של קורח לקרוא לאון בן פלד, ראו את האישה הזו, שם רואה, אוי, ויזמיר, איך פגענו את העיניים שלנו עכשיו, ויזמיר! ויזמיר, ויזמיר! ווזיזדוז! ראית זאתי? לא מתבייש. עכשיו, היא לא הייתה פרוצה! הכל ככה, גולף לפשה. ככה, הכל. רק מה? שיער. אישה נשואה. זה, הסתכלה עליה, הסתכלו עליה, אמרו, בוא לפה, זה אין לו יראת שמיים, בוא נלך! והלכו! וככה הצילה את בעלה. ועכשיו אני שואל אתכם, מה זה אין לו יראת שמיים? ואתם שאתם חולקים על משה רבנו, אתם יש לכם יראת שמיים? הבנתם את הקושייה? קושייה אדירה על המדרש הזה. אתם יש לכם יראת שמיים? אתם אומר עליו שאין לו יראת שמיים? אלא מאי? הם האמינו בכל ליבם שהם עושים את הדבר הנכון. הם האמינו שזה רצון השם, שמשה רבנו משתלט. הרי קורח, הוא היה פוליטיקאי והוא היה רטוריקן והוא היה יודע לדבר והיה מכניס אותם ללשון שלו. ואמר להם, הנה תראו, הרק את הילדים של אהרון, עשה, לקח את זה לאחותו, לקח את זה לעצמו, הביא את זה לילדים שלו. הראו, הראה להם, שחור על גבי לבן, והם כולם היו ראשי סנהדראות, אנשי שם יודעים שם המפורש, חכמים, בקיאים, יודעים 70 לשון. האמינו בכל נפשם שזה רצון השם. ולכן הם האמינו שיש להם יראת שמיים. ועכשיו אתם תבינו איך אדם מאבד את העולם הבא שלו.
שהוא בטוח בכל נימי נפשו שהוא עושה את הדבר הנכון. רק הוא לא מתייעץ עם רב אמיתי. הרב חידה כותב שמי ששקרן ורמאי, יזמנו לו גם רב שקרן ורמאי. יש אחד, אוהו בדור הזה, איזה אבונות הוא עושה. וכל אלה שהולכים אחריו באש ובמים ומתרצים אותו ומסבירים איך הוא נוגע בנשים ואיך הוא עושה ככה ואיך לא עשה ככה. דברים לא סיערו מבותיכם. אז איך עושה את כל הדברים האלה? אתה רואה אנשים שהם עיוורים. יש הלכות, יש שולחן ערוך, יש בינו שנות דור ודור. איזה רב ראינו שנוגע בבחורות? איזה רב ראינו שהוא מתחת לחופה, במקום לעשות, השבוע היה לו, במקום לעשות, שבע ברכות בחופה, עשה ברכות המילה בחופה, על הברית מילה. אז החסידים, איך תסבירו את הרב שלכם שעשה דבר כזה? לא, הוא ראה ברוח הקודש את הברית מילה שעתידה לבוא. אנחנו לא יוצאים חס ושלום, אני לא מכניס את עצמי לאף פוליטיקה, אבל קצת מוח. יש שולחן ערוך, יש הלכות, יש, אתם יודעים מה, לא שולחן ערוך הרחות, בסדר? תראו מה עשו הרבנים, צאי לך בעקבי הצון. בן ישחי עשה דברים כאלה, הרב חידה עשה דברים כאלה, מערך פלאצ'י עשה דברים כאלה. לך תסתכל ואז אתה תדע, ואם עדיין אתה מתרץ את הרב שלך, אז אתה משהו לא עשה לך לא בסדר. צדיק בית עמוד בית בבא קמא לא הלך עורב אצל זרזיר, אלא מפני שהוא מינו. שנאמר כל עוף במינו ישכון, כל עורב במינו יתערב, ובן אדם בדומה לו. בן אדם נמשך אחרי רבנים כמוהו. אתה ירא שמיים, אתה תימשך אחרי רבנים ירא שמיים. תראה מה קרה לקורח, מסכן. הם האמינו בכל נפשם שהם עושים את הדבר הנכון והאמיתי, ונפלו בגיהינם. יצר הרע לא יבוא ויגיד לך, עזוב, לך תהנה מהעולם הזה, עזוב אותך אין עולם הבא. הוא לא, הוא ברוקר נאמבר וואן, הוא יודע בדיוק את העבודה, הוא לא יגיד לך דבר כזה. מה הוא יגיד לך? לשם שמיים תלך עכשיו להחזיר את הבחורה הזו בתשובה. לשם שמיים לך תיכנס למועדון הזה איפה שיש שם פריצות ותחזיר אותם בתשובה. מאיפה מתחיל הגיהנם של הבן אדם? בלשם שמיים. שהוא לא רואה, הוא לא יודע, הוא מאופנט, הוא עיוור. הוא חושב שהוא עושה משהו נכון והוא עושה הפך, תראה מה קרה. עכשיו אני שואל אתכם, כשהם הלכו לאון בן פלט ואמרו, תראה זה, אשתו הולכת בגילוי ראש, מסרק את עצמה, אין לו יראת שמיים, בוא נלך. מה היו צריכים להגיד? אין לה יראת שמיים, אולי לבעלה יש יראת שמיים? למה אמרו אין לו, אומר המדרש? מה התירוץ? אשתו זה המראה שלו. אם אין לה יראת שמיים, לך אין יראת שמיים. איפה אתה על שולחן שבת? אתה מחזק אותה בסיפורי צדיקים? סעודה שלישית, אתה קורא קצת סיפורי הבעל שם טוב? מה יש בזה? אתה לא רוצה הבעל שם טוב? תקרא סיפורי הרב חיים מבריסק. לא רוצה רב חיים מבריסק? יש הרב מרדכי אליהו. לא רוצה, יש מרן, כל אחד מה שהוא אוהב, איזה רב שהוא אוהב. תקרא לסיפורים, תחזק אותה. הילדים, אם הם לא ינקו ממך את זה, ממי הם ינקו? מהרחוב? בא אליי איזה אחד בארצות הברית. אומר לי, שמע הרב, אני חייב לשתף אותך משהו, אתה לא תאמין. אמרתי לו, תאמין לי כבר, המציאות עולה על כל דמיון, אני מאמין להכל. אומר לי, לא, אבל זה משהו פלא. הלכתי למופע פינגווינים. אמרתי לו, אני לא מאמין. אומר לי, לא, הרב, הלכתי למופע פינגווינים. אמרתי לו, מה אתה, ביטול תורה? עשה לי הרב, נו, זה, ביטולה זה קיומה, הרב. זה קצת, אתה יודע, לצורך המוחים, לראות את הפינגווינים. אמרתי לה, ביטולה זה קיומה, זה ללכת קברות צדיקים, זה ללכת לבית מדרש במקום אחר ללמוד. זה ביטולה, זה לא פינגווינים. אומר לי, טוב, בקיצור הרב, הלכתי לפינגווינים, אמרתי לו, נו. הוא אומר, אתה לא מאמין פלא מה שראיתי שם. אמרתי לו, נו. הוא עושה לי, היה שם איזה מאלפת אחת, שהילפה את הפינגווינים. היא אומרת לפינגווין, תקפוץ, יש גלגל של אש, קפץ גלגל של אש. אומרת לו, לך תביא לי את הכדור, הלך, הביא לה את הכדור. הוא אומר לו, ראיתי דבר כזה. באתי למאלפת הזאת בסוף המופע, אמרתי לה, it's unbelievable, absolutely unbelievable, incredible. יעני, וואו. אמרה לו, אוקיי, so I'm very happy that you enjoy it, אני מאוד שמחה שנהנית. אמר לה, enjoy it? I am amazed, אני נדעם, לא רק נהניתי, נדעם. אמרה לו, you amazed? Why you so amazed? למה אתה כל כך נדעם?
אז הוא אמר לה, I'll be honest with you, I want to share something with you. אני כן איתך רוצה לספר לך משהו. אמרה לו, go ahead, כן, תספר. אמר לה, אני יש לי ילד, כמה אני אומר לו, לך תביא את הכדור, לא מביא את הכדור. כמה אני מדבר כמו ללמפה תדבר. אמרה לו, פשש, and, אמר, אם זה רק הילד מלא, אמא שלו כמו, המורה מהם כיוצא מהם, אומר לה, תעשי לא עושה. אני לא מבין, איך את הפינגווין הצלחת לאלף, ואת הבן שלי אני לא מצליח לאלף. אז תשמעו מה היא אמרה לו. היא אמרה לו, כל פעם שאני ביקשתי מהפינגווין לעשות משהו, והוא עשה חלק קטן ממה שביקשתי, לא את הכל, נתתי לו דג, הראתי לו אהבה, נשקתי אותו, נתתי לו תפיחה על הקסקס, אין לו קסקס, אבל זה, עשיתי לו ככה, נתתי לו להרגיש טוב עם עצמו. כשהוא לא עשה מה שרציתי, לא התייחסתי כל כך. ולכן פעם הבאה הוא זכר את הפידבק שהוא קיבל ממני, עשה יותר מה שרציתי. ופעם אחרי כבר עשה ממש את כל מה שרציתי. אתה היא אומרת לו, מה שעשית לבן שלך, זה כשביקשת ממנו והוא הביא, או עשה חצי ממה שביקשת, לא התייחסת. אבל כשהוא עשה הפך מה שביקשת, צעקת עליו והתרגסת עליו, אתה צריך קודם כל להראות חינוך חיובי. כשהוא עושה משהו קצת כמו שאתה מבקש, תגיד לו תודה רבה, איזה צדיק, איזה ילד טוב, השם ישמור אותך, אך, איך זכיתי. אבל כשהוא עושה משהו רע, אל תיפול עליו. לכן הוא לא רוצה יותר לעשות כלום. זה תראה איזה יופי של חינוך שלמדנו מהפינגווין. אז זה מהאישה הזאת. זה און בן פלט הצילה אותו אשתו. ואיך הצילה אותו? תראה מה עלה בגורלו. שהצילה אותו. למה? היא המראה שלו. יש, הוא היה שכן שלו. מעשה היה במלך. בואו משה לקראת סיום, נספר לך סיפור. מעשה היה באיזה מלך אחד שהיה לו מדינה, והמדינה הזאת, הוא אמר, היה לו שלוש שכונות במדינה. והוא רצה לבחון אותם, את השכונות האלה, אם נאמנים לו או לא נאמנים לו. מה עשה? העמיד חבית קרקה וציווה על כל תושבי השכונה למלות אותה ביין בלילה. באו השכונה הראשונה, השכונה הראשונה היו אנשים טובים, לקחו כל אחד כוס של יין, שם כל שכן כוס של יין, מילאו את החבית יין. שכונה השנייה היו אנשים ככה רמאים, אמר, חלק אמרו, עזוב, אתה יודע מה? אני אשים מים והשכן שלי אשים יין וניצלתי, ככה הרווחתי את הכוס יין. הוא אמר אותו דבר, הוא אותו דבר, מילאו את כל החבית מים. שכונה שלישית היו שמה מעורבבים, חלק שמו מים, חלק שמו יין. והיא בבוקר, ויקץ המלך, הלך לבדוק את החביות. פתח את החבית הראשונה, איכשהו חבר, רואה יין, שם את היד שלו, טעם, אמר זה יין אותנטי, זה הכל יין. נתן להם פטור ממס. אבל לא הכל, רק חצי מס. חצי מס שימשיכו לשלם. בא המלך לחבית השנייה, פתח אותה, נבעט, רואה הכל מים. מיד אמר מצווה על כולם להסתלק מהממלכה. כל אלה, כל השכונה הזאת, צו גירוש. הוציא אותם. הלך לחבית השלישית, פתח אותה, ראה יין הזה לייט. מה זה, קדם לייט? מה הולך פה? למה היין הזה ככה חצי הצבע שלו חיוור? חמר חברין, מה הוא? טעם את זה, הרגיש שמדובר פה חצי מים, חצי יין. נתן להם פטור לכל השכנים, נתן פטור ממס לגמרי. באו אצלו העבדים שלו הסריסים, אמרו לו, אדוני המלך, שכונה הזאת של הצדיקים, כולם שמו מיין, נתת להם רק חצי, 50% הנחה בארנונה. רק 50% הנחה. מה זה? ואלה שיש שם רשעים, נתת להם 100% הנחה בארנונה? למה? אמר, צדיקים הם צדיקים, אבל תראה אלה, הרשעים של אלה זכו וגרים לעד הצדיקים, בזכותם הם ניצלו. והצדיקים האלה לא למדו מהרשעים. ולכן תראה איזה עוצמה יש, אתה גר לפעמים לא באנשים ירי שמיים. אתה לא לומד ממעשיהם, וגם יש אינטגרציה של צדיקים ורשעים, החלבונה רחה רע. ולמה הכניסו אותה לקטורת?
שיהיה אינטגרציה. אז כשיש צדיקים ליד הרשעים, הצדיקים, הרשעים נהיים קצת יותר צדיקים, והרשעים ששם, אם הם חכמים, לא לומדים ממעשה הצדיק, הרשעים, ולכן פתרתי את כולם שזכו הרשעים האלה שדרו ליד הצדיקים. ואם היו טיפשים, הם היו גרים בשכונה השנייה, כי בשכונה השנייה שם הרשעים שגרים ליד רשעים. אבל אלה היו חכמים לקנות בית ליד הצדיקים. ולכן תראה איזה חשוב, שגם אם אתה לא כזה צדיק, לך תקנה בית ליד מקום של צדיקים, לא ליד מקום של רשעים. כמו שאמר רבי יוסי במשנה באבות פרק ו' משנה ת', אמר רבי יוסי בן קסמה, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ובקע בי אדם אחד ונתן לי שלום. החזרתי לו שלום, אמר לי, רבי, מאיזה מקום אתה? אמרתי לו, מעיר גדולה של חכמים וסופרים אני. אמר לו, רבי, רצונך שתדור עמנו במקומנו ואני אתן לך 1,000 דינרי זהב, אבנים טובות ומרגליות וגם אייפון? אמרתי לו, בני, אם אתה נותן לי כל כסף והזהב, אבנים טובות ומרגליות שבעולם, איני דר אלא במקום תורה. עכשיו אני לא מבין, איני דר אלא במקום אנשי תורה. מה זה במקום תורה? איני דר אלא במקום צדיקים שלומדים תורה. מה זה במקום תורה? יש מקומות ששם אנשים מתלבשים כאילו הם לומדים תורה. באלה אני לא רוצה לגור. יש להם בגדי עבודה, חולצה לבנה ולב שחור. שקר, הכל שקר. אין יראת שמיים, אין אהבת השם, עושה לך קיפוח בין שכנזים לספרדים, אותו הוא מקבל אותו לא. עושה הכל ככה כאילו אין תורה ואין אלוקים חס ושלום. כאילו הכל עזב השם את הארץ. אבל אשתו יש לה כיסוי או יש לה פאה ואין לה הכל ואין לו שום יראת שמיים. לשון הרע חופשי, לא מדקדק במצוות, אבל הוא הכרס שלו והקוגל בשבת, זה יאריג ואל יעבור. זה לא נקרא מקום תורה. זה נקרא אנשים שנראה כאילו לומדים תורה. אני דר, אומר רבי יוסי בן קסמה, אלא במקום תורה. מקום שאנשים באמת התורה חיים את התורה. אוכלים תורה, קמים תורה, יושנים תורה, נושמים תורה. מה שחזל אומרים בדף י"ט עבודה זרה כ"א מסכת סוכה, אומרים שמה שיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה לימוד. למה? כי כל מה שהוא מדבר, כל מה שהוא אוכל, כולו זה תורה. ולכן אמר, אני רוצה לא לגור ליד אנשים שנראים כמו בני תורה. אני רוצה לגור במקום תורה, איפה ששם אוכלים את התורה וקמים את התורה ויושנים את התורה וכל מעשיהם על פי החכמים, שם אני רוצה להיות. יהיה רצון שנזכה. מי שרוצה את ה-USB שלנו עם כל השיעורים ואת הספרים, את השוטים אצל אהרון בחוץ, רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה קדוש ברוך הוא לזכור יצרה לבחר חרבה להם תורה מצוות שנמר עד יונה חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדי.